התפתחות טכנולוגית בימינו חשובה בכל התחומים. היא מאפשרת להגיע להישגים והתקדמות שלא חלמו עליהם מקודם. הדבר משתקף במיוחד בתחום הרפואה. תפקידה של המערכת שלנו היא להקל על החולים, במיוחד אנשים מבוקרים, שנאלצים לקחת מדי יום כמויות גדולות של תרופות מסוגים שונים. המערכת שבנינו נקראת ארון תרופות אוטומטי. בהפעלה ראשונית, האדם שאחראי על המטופל, אם זה אח, אחות, מטפל או מטפלת, מתבקש להקיש תאריך וזמן אמת. אחרי הקשת תאריך וזמן, המערכת תבקש ממנו להקיש את הקוד הסודי שלו. לאחר הקשת קוד סודי יוצג לאחראי תפריט ראשי. על ידי לחיצה על כפתור מספר 1 בוחרים אופציה של מילוי הארון. הארון ריק. בפונקציה של מילוי כפתור מספר 4 מעבירה את המערכת לכדור הבא. כפתור מספר 5 מעבירה את המערכת לסוג תרופה הבא, וכפתור 6 מחזירה את האחראי לתפריט הראשי. כעת על המטפל למלות את הארון ולהכניס זמנים שבהם המטופל צריך לקחת את התרופות בימים הקרובים. יש אפשרות להכניס לתוך הארון 6 סוגים שונים של תרופות. לכל סוג תרופה אפשר להכניס מקסימום של 6 כדורים, כלומר, בסך הכל אפשר להכניס לתוך הארון 36 כדורים. כעת, כל קומה שהשתמשנו בה תחזור למצב ההתחלתי. עכשיו המטפל מפעיל את התוכנית טיפול, ומרגע זה המערכת עובדת באופן אוטומטי. לצורך הדגמת הפרויקט, המערכת משווה רק מספר דקות, פעם בדקה, בשנייה מספר 30. מה שהמטופל צריך לעשות הוא לחכות שתושמע הודעה, זה הזמן לקחת תרופה, והתרופה המתאימה תחכה לו בצלוחית.